שימו לב כל השבים לישראל. עקב עלייה בתחלואה בנגיף קורונה, הנוחתים בישראל שמחויבים בבידוד מלא גם עם תוצאת הבדיקה שלילית הם מי שאינם מחוסנים או מחלימים, כולל ילדים, כל המגיעים ממדינות שאסור לטוס עליהן, גם מחוסנים ומחלימים, כולל ילדים. נוסף על כך, מחוסנים ומחלימים ישהו בבידוד 24 שעות או עד קבלת תוצאת בדיקה שלילית שבוצעה בנמל התעופה. לשמור על ישראל, זאת האחריות של כולנו.